זה גישה שמלמדת אותי לנוע בעולם, לעמוד בעולם, לרקוד בעולם, במאמץ מינימלי ובנעימות מקסימלית. ומפגישה אותי עם הקרקע ועם עצמי, עם מה שאני מרגיש. ומה שטוב בשיטה הזאת היא שבאמת מלמדת. זה לא משהו טיפולי שמטפלים בך ובלי מטפל אתה עין ואפס, אלא באמת אתה לומד ולוקח איתך על היומיום את כל התחושות הנעימות שקיבלת בטיפול. אתה יכול לקחת אותך עם זה לעולם האמיתי ולהנחיל את זה למטופלים שלך. אני משלב את השיטה בטיפולים בעיסויים שאני עושה. אני מאוד מאוד אוהב אותה, ואני אמשיך ללמוד אותה, זה לא שעכשיו אני איזה מאסטר. אבל זה היה להתחלה מצוינת. זה כבר סיבה אחת לבוא לקורס הזה, וסיבה השנייה זה אבי. שהוא מורה שלי כבר המון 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 שנים, אני חושב מאז שאני קטן, מאז שנת 2000. איזה 15 שנה פגשתי אותו. וזה חוויה, והוא מלא השראה, ומלא ידע, וחוכמה, והוא בהחלט אחת הסיבות שבזכותו קמים בבוקר מוקדם ובאים פה לקורס הזה. אז תודה רבה. הקורס הזה הכניס לי המון רכות לתוך הגוף ולתוך החיים, וחיבר אותי למשהו מאוד פנימי. אני בשבועות האחרונים, לקראת סוף הקורס, התחלתי להרגיש שכאילו חיבר אותי למשהו מרכזי, פנימי אצלי, וגם נתן לי הרבה כוח לא לוותר על עצמי ועל מה שהכי, וחידד לי מה הכי חשוב לי. וגם אני עוברת עכשיו משהו מאוד קשה במשפחה, וזה נותן לי המון כוחות וצריך שם המון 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 רכות, וזה עוזר לי. ואני למדתי אצל הרבה מורים, אני מטפלת כבר איזה 20 שנה או יותר, 25 שנה. ובאמת מורים, הרבה מורים מחול גם, ותמיד יש לי מין ציפייה כזאת, איך אני יודעת שמורה צריך, שאני מצפה שמורה יהיה מה אני אקבל ממורה. והרבה פעמים אני, ברוב המקרים אני די מתאכזבת. ופה פתאום לאט לאט במשך הקורס הרגשתי שכל הזמן רק עולים לי דברים טובים. אבי לא שומר את הידע לעצמו כמו הרבה מורים, אלא ממש מנדף את כל הידע שלו, שהוא עצום וגם חובק כל מיני מישורים, זה לא רק הטיפול עצמו, אלא עבודה עם הגוף ועבודה על עצמנו, והוא יודע בצורה מאוד מדויקת להעיר לנו מה אנחנו צריכים לשנות בתוכנו בשביל לטפל נכון, הוא יודע להבחין, והוא גם מאוד אכפת, אני מרגישה שלאבי מאוד מאוד אכפת שאנחנו נטפל טוב ושנשמור על הגוף שלנו, מה שכמעט באף קורס לא נתקלתי. מלמדים לטפל ואחר כך אנחנו פשוט הורסים את הגוף שלנו בעבודה שלנו, ואף מורה כמעט לא מלמד, הוא בטח לא חוזר על זה בכל שיעור מחדש. אבי לא מוותר לנו כל הזמן, רק שנשמור על הגוף שלנו, ושכמובן זה ישפר את הטיפול המטופל. וגם יש המון שמחה ורקות, פשוט אבי מדגים לנו את הרקות עם השמחה שלו והכליות שלו. זהו, מצאתי את המורה אידיאלית שלי, סוף סוף. כאבי ראש שלא הצלחתי לפתור, ואחרי טיפול אחד של טריגר, גם הם נעלמו וגם הצלחתי בבית לשמור על זה שזה פשוט לא ימשיך, שזה לא יהפוך לכרוני, ובשבילי זה היה נתנו קסם, אחרי טיפול אחד זה היה קסם, איך זה יכול להיות? ושאלתי איפה אני יכולה ללמוד את זה, איך זה יכול להיות שיש כזה קסם ואני לא יודעת את זה. וככה משמיים התחיל בדיוק קורס והגעתי לקורס הזה, וזה ישמע כזה אולי גדול מהחיים, אבל זה באמת שינה לי את החיים. זה כן, זה לימד אותי
על רוח ועל קלות ובכל תחום מהחיים, וגם יש לי תינוקת בת 2-4 וילדתי לפני חודשיים. זה גם בא בזמן שהחיים הכי כזה קשים, אז זה בא וככה הקל לי על החיים, וגם ילדתי עם טרגר. כאילו עברתי צירים קשים עם טרגר. אז בהחלט, וגם מרגישה שכזה מצאתי את הייעוד שלי, מצאתי מה לעשות עם הידיים, כל הזמן חיפשתי מה לעשות עם הידיים, וזה מדהים, גם לרפא את עצמך תוך כדי שאתה מרפא מישהו אחר. זהו, אני ממליצה את זה לחיים, לעצמכם, למשפחה שלכם, לסובבים ולעולם, לעשות אנשים יותר שמחים ומאושרים. זו שיטה, זאת בעצם גישה. יש טכניקות מסוימות שאפשר ללמוד אותן, כמו בשיטות אחרות של טיפול, יש טכניקות שבו אנחנו כן לגשת למטופל, לברר על מה התלונה שלו, ובעזרת כל מיני טכניקות לנסות להקל, לתקוף, לסלק את התלונה. אבל פה בטרגר זה לא טכניקות, יש כאן איזשהו, בעצם מה שאני מעניק גם לעצמי וגם למטופל כשאנחנו עובדים בשיטה הזאת, זה את חוויית הקיום הבסיסית ביותר שאדם זקוק לו. שאדם יכול לקום ולהגיד, אני חי. מה זאת אומרת שאני חי? אני נוכח, אני קיים. במישור הזה, הבסיסי כל כך, שם בעצם נמצאת גם הגישה הזאת של טרגר, כך לפי איך שאני מבין אותה. וכשאני ניגש למטופל בעזרת השיטה הזאת, השאלה שעומדת בפניי זה, מה אני יכול לעשות כדי לעזור לו ולי להגיע אל החוויה הבסיסית והקיומית הזו. וזה מתחבר מאוד מאוד לדברים נוספים שאני עושה, לתחומים אחרים שאני עוסק בהם, שבהם המקום הזה בחיים הוא הכרחי. קשה למצוא היגיון תמיד, ופה בעזרת השיטה הזאת אפשר למצוא את ההיגיון שיכול להוביל גם אותי וגם את המטופל לשלב טוב יותר, שלב שבו פחות, יש פחות מצוקה ויותר הנאה.